היי, בסרטון הבא אנחנו נראה גבול סופי לפי הגדרה. בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא הרי לפי הגדרה שהגבול n שואף לאינסוף של הסדרה n ועוד 2 חלקי n ועוד 1 שווה ל-1. טוב, מה התסריט הכתוב שלנו לפתרון של התרגילים האלה? הוא אומר את הדבר הבא. אנחנו צריכים להגיד שלכל סביבת אפסילון של הגבול, אז אנחנו מכריזים יהי אפסילון גדול מ-0, אנחנו נצטרך למצוא לאפסילון הזה שקיים מקום בסדרה, קיים n גדול, שהחל ממנו, לכל n שגדול מ-n, המרחקים של האיבר הכללי מהגבול קטנים מ-אפסילון. קיים ש-a-n מינוס l בערך מוחלט, שאצלנו זה האיבר הכללי, זה הגבול, אנחנו צריכים להראות שזה קטן מ-אפסילון. קיים מקום בסדרה שהחל ממנו המרחקים קטנים מ-אפסילון, המרחקים מהגבול. אוקיי? אז בוא נעשה את זה. השלב השני, אנחנו צריך לחשב את המקום הזה. אז בוא נחשב. an מינוס l אמרנו שזה ההפרש הזה, אז קודם כל בוא נפשט את ההפרש שיהיה טוב. אני צריך למצוא שקיים מקום. אז מקום זה בעצם אומר לי, אני צריך לבודד את n. כן, שאני אומר זה קטן מ-epsilon, אני צריך לבודד את n. אז בואו, קודם כל נפשט פה את הביטוי בתוך הערך מוחלט, אז נעשה מכנה משותף. הנה עשיתי. מכנה משותף, המכנה הוא n ועוד 1. n מינוס n זה 0, 2 מינוס 1 זה 1, אז זה 1 חלקי n ועוד 1. עכשיו אני יכול לבדוק מתי לאיזה n'ים, צריך לבודד את n, זה קטן מ-epsilon. ואז אני אענה על השאלה. אבל גם לא כך בא לי עם ה-n ועוד 1, אז תקלו מה אני אעשה. אני שם לב ש-n ועוד 1 גדול מ-n, ולכן 1 חלקי n ועוד 1 קטן מ-1 חלקי n. כן? בגלל שמה שעשיתי, הקטנתי מחנה. אם אני מקטין את המחנה, אני מגדיל את השבר, אז זה איבר יותר גדול. אם אני אוכיח שקיים n, כך ש-1 חלקי n קטן מ-epsilon, אז ברור שגם הביטוי הזה קטן מ-epsilon, כי הוא קטן מ-1 חלקי n. אם אני אמצא מתי לאיזה n עם 1 חלקי n קטן מ-epsilon, גם זה יהיה קטן מ-epsilon, ואז הוכחתי שקיים מקום שההפרש הזה קטן מ-epsilon. אז טוב, נו, מה זה 1 חלקי n בערך מוחלט? n הוא טבעי, אז זה 1 חלקי n, ואני צריך לבדוק מתי זה קטן מ-epsilon. זה לא ממש קשה פה לבודד את n. לאיזה n, האם קיים n? כך שזה קטן מ-epsilon, בואו נבודד את n, נכפיל ב-n ונחלק ב-epsilon, הנה בודדתי את n. אז האם קיים מקום שהחל ממנו המרחקים קטנים מ-epsilon? כן, בדקתי מתי זה קטן מ-epsilon, עבור n'ים שגדולים מ-1 חלקי epsilon. זאת אומרת, מהמקום הזה והלאה, כל מה שגדול מזה, ההפרשים האלה קטנים מ-epsilon. אז טוב, נו, אז בסוף אני רק, שלב השלישי זה לחזור לשלב הראשון ולהגיד שמצאתי את המקום. אז אני אומר, לאפסילון גדול מ-0 שאמרנו, אם ניקח את n גדול, האפסילון גדול מ-0 שהחלטנו עליו, סתם הכללי, לא משנה כמה הוא קטן, אם ניקח את n גדול להיות 1 חלקי אפסילון, ערך שלם זה פשוט מאוד, אם זה, לא יוצא פה מספר טבעי, ערך שלם זה פשוט מעביר את זה, למספר הטבעי, זאת אומרת, זה ערך שלם מלמטה. זה לערך השלם מלמטה. זאת אומרת, אם יצא לי 2.53, אז זה 2, מה שהערך השלם. 3.7, ערך השלם מלמטה, 3. עכשיו, זה כדי שהמקום שלי באמת יהיה טבעי. כי מצאנו שמ-1 חלקי אפסילון ועלה, המרחקים קטנים מ-אפסילון, אז בשביל שהמקום הזה, ה-1 חלקי אפסילון הוא לא תמיד טבעי, אז כדי שהוא יהיה טבעי, אני עושה לוקח את הערך השלם מלמטה. אם ניקח את n גדול הזה, אז החל ממנו, כל n שגדול מ-n גדול, ההפרשים an פחות l, שזה n ועוד 2 חלקי n ועוד 1 מינוס 1 בערך מוחלט, באמת יהיו קטנים מ-epsilon, ופה אנחנו נסיים. כאן סיימנו, מצאנו מקום שהחל ממנו המרחקים קטנים מ-epsilon, עמדנו במשימה וסיימנו. המון המון בהצלחה. יאללה, חתכתי.